חברים, כאן ביזי ג'י ביחד עם היום אני הולך לפתוח את הסופר מג'יקל שקיבלנו בסרטון הקודם, אז בואו נפתח אותה. מוכנים? טוב, עכשיו 13 אפיקים, 82 ררים ו414 קלפים. אוקיי, 3, 2, 1 אוקיי, 2766 גולד. חכה, אני אגיד לך אם אתה יכול לקבל לג'נדרי עכשיו. לא כמה. 2600? כן. יש לך סיכוי סביר. 2700. וואי, יש לך סיכוי כי זה ממש קרוב למקס. 133 סקלטונים. ארמי? לא, רגילים. כן. 183 פייר ספיריטס. תמשיך. 4 סקלטון ארמי. 4 בלון. כמה כספים נשארו בתיבה? 6 ג'יינט סקלטון. כמה כספים נשארו בתיבה? פעמים נכון. 2. חכה, אל תיחת עוד. כמה אפיקים פחות אותו קיבלת? לא נראה לי 20 ככה. לא, 13 נראה לי. בול 13. לא תיחת, אתה בטח לא קיבלת רירים. 83 ברברים. את? כן. בבקשה. אחי, רגע, יש לג'נדרי אינפרנו דרגון. תדעו. לודר באלוהים. פאק. הלג'נדרי הראשון שלי, יאיר. אחי, הלוואי אליי אינפינו דרגון, יש לי אותו ממש 2. יואו, אני יודע להתלהב מהרגע הזה. חברים, זה הלג'נדרי הראשון שיש לי בחיים. אז תודה רבה על הצפייה בסרטון הזה. לא נראה לי שנגמור את הסרטון הזה, אבל נעשה איזשהו משחק. עכשיו, לא אף למרוח. אה? תגמור עכשיו את הסרטון, אתה מורח. טוב, אז וואו, אינפרנו דרגון. ותלך לי עכשיו תמונה, יאללה. אה? ישר תמונה, לא, אני מאמין לך שקיבלת, אני רק לראות רגע. לא, אבל תקשיב רגע. שנייה, אני אעשה סקרין שוט, אני לא זוכר שעשיתי. בקיצור, יאיר, אם אני אשלח לך, יראו את הפרטים שלך בוואטסאפ. אין לך בעיה עם זה? לא רוצה שיראו. אתה יודע מה? אני אטשטש את זה, סבבה? 1,000,000%? כן. כאילו מה, רוצה שיטרידו אותי כזה, יתקשרו אליי. טוב. אתה יודע מה? תצנזר, אבל בתכלס אם הייתי עכשיו במצב טוב, בואו תטרידו אותי. מה? טוב, בקיצור, קיבלנו את האינפרנו דרגון, נשלח את זה ליאיר, אתם כנראה לא תראו את הפרטים. בר, לא רואים את זה. כן, לא רואים את זה. הנה, אינפרנו דרגון, שלחתי לך. בר, אתה בטוח שלא יראו את זה? כן, תסתכל, שלחתי לך, הנה, יצאתי. איזה שקרן. זה לא אינפרנו דרגון. אז מה זה, אינפרנו טאוור? אינפרנו טאוור. מה? אחי, תחזור לך. יש לי פה לג'נדרי צ'סי בחנות. בר, אחי, אינפרנו דרגון? נו, איזה יום ארוך אצלך? אחד? אינפרנו דרגון? כן. אצלי הוא ממש 2. לא. מכיר את המפגרים? לא אינפרנו, כאילו, לא. בלוג יש לי בדיוק... יואו, בא לי להכניס אותו לדק, אבל אני לא יודע איזה דק. טוב חברים, תקשיבו, בגלל שקיבלתי את האינפרנו דרגון, הלג'נדרי הראשון שלי, אז אני הולך לעצור את הסרטון, אני אמצא דק מיוחד שאפשר לעשות עם האינפרנו דרגון, ואני אחזור אליכם. אז... אני זה חדק. כן. אז חזרתי חברים, ועשיתי דק שיאיר אמר לי עם האינפרנו דרגון. הוא אמר שהוא עלה עם זה הרבה לחבר שלו. טוב יאיר, תשלח לי בקשה. רק דבר אחד בר, תגיד להם, אני דק ניסיון חברים, תגיד להם. דק ניסיון, לא יודע. כאילו עכשיו זה ניסיון מול יאיר, בגלל זה. לא, הדק שלי גם ניסיון, עם הדק סקלט, רק שאמרתי לך. טוב. יאללה, שחק. גיליתי לך, הייתי גם אבל התחלתי. שיט, בר. מה? אתה צריך לשים גם בדק הזה זאפ. יופי שנזכרת. בסדר, לא נורא, זה כולה משחק בליבטל. אין לי פה, כאילו, יש לי גובלין ברל. איך.
מבטיח שהוא שם עכשיו או קלון או מירור, תראו. תראו שלא. פעם ראשונה שאני שם את האינפרנו. אל תתלהב מזה, זה מה? אחי, תקשיב, יש לי את האינפרנו דרגון רמה 2, תאמין לי שאני יודע איך לשחק איתו. איך הייתי צריך לשים עם זה את הפייר ספיריט? כן. לא היה לי מספיק אליקסיר אבל. תקשיב בר, איך קוראים לזה? יש לי את האינפרנו דרגון, זה קלף מסובך, אבל שיודעים לשחק איתו, זה הקלף הכי טוב בין במשחק אולי. תצליח לראות לשחק איתו. כמו. קשה לשחק איתו מאוד, זה מה שאני יודע. מאוד, בדיוק. זה קלף מסובך. כן. יאיר, אני רגע שם את האינפרנו, אני רוצה לראות אם הוא מוריד את הטאוור. כן, הוא מוריד אותו, זה ממש קצת עולה. כן, נראה לי הוא מוריד אותו. תן לו רגע. בא לי לראות. אחי, אתה יודע שבניין רמה 10, מאשר האינפרנו הדרגון לא לוקח אותו? לא לוקח. מה? כן. מה יש לך? יואו. אבל בר, אתה יודע מה חלבי? מה? אם אתה שם אינפרנו דרגון ואני שם זאפ ישר, אפילו לפני שהוא נוגע, הוא לא מוריד את הבניין. שיט, ידעתי שאתה עושה את זה. אז בגלל זה שמתי גם את זה. מה אחי, מה שמת? אתה לא רואה טוב, לא, לא מעולה, פשוט... שיט, התכוונתי לזה, בסדר? מפגר נורא, כמוך. אני מפגר. נכון. רגע, מה? סתם, כן. בוא הנה. מה? איך, יאיר. עליך אני פשוט לא מאמין. אני מפריח, רק הדבר המפריח שעשית עכשיו סוף. איזה מסריח, איזה דבר מסריח עשיתי. כמו... אוקיי, מה זה? אני הולך. איך מה? אחי, אני יכול לגמור את המשחק פה של חשבים לבין לא גומר אותו. תן לי קצת. טוב, יאללה, בוא נגמור אותו? יאללה. אוקיי. בלט. הנה אחוי בלט. אנחנו לא באמת. אנחנו לא בה. פרק לא מסתיימת. לא, חשבתי תשים מיניון אורד, אז אמרתי. לא, היית יכול לוותר עליהם בכללי שלו, היית... שיט, ידעתי המסריח. מבטיח שאתה מסריח. זה די גמור. טוב, אני רואה פה איזה דק אינפרנו דרגון. טוב, בקיצור חברים, תודה רבה שצפיתם בסרטון הזה יאללה, ביי. הלג'נדרי הראשון שלי במשחק. תודה רבה על הצפייה הזאתי, יאללה ביי. רגע. מה? יש לי האינפרנו דרגון זה הלג'נדרי הראשון שלו ואצלי זה האחרון. לא, אצלך אייס וויזארד זה האחרון. לא מבטיח שלא. אז מה? האינפרנו דרגון. וואי. אוי חברים, בטעות ניתקתי ליאיר. טוב, אז תקשיבו, הוא התקשר אליי עכשיו כנראה. בקיצור, אני דקה חוזר אליכם. חזרנו חברים, אוקיי. עשיתי דק קצת שונה ממה שיאיר הביא לי. כן? זה עשינו משחק והוא דק סביר, נכון? כן. בוא ננסה אותו עכשיו. הכי קטע, אני מקבל עכשיו עוד סופר מג'יקל. אחי, אתה יודע למה לא? למה? בגלל אתה מתחרט, אתה מקבל תיבה טובה, סיכוי שתקבל תיבה חזקה זה כזה אפסי. למה? זוכרת הפעם הזאת שקיבלתי אפיק צ'ס ואז אחר כך ג'יינט בארנה 5 פעם? כן, אבל זה שהמשחק אוהב אותך ושאתה מקבל סופר מדיקל. אוי לי. מה? יש לו אייס וויזארד, אבל אני חושב שאני יכול להסתדר. אז כבר, אני בניתי אותו ואני רוצה לקרוא אותו. באמת אני
טוב. אוקיי, שמתי לו אינפרנו ביחד עם ג'יינט, הוא לא עשה כלום, הלך לו בניין. אמרתי לך, חכה רגע. בר, אני רוצה שתרד דק לצופים. אני בניתי אותו אחד החזקים. אינפרנו רמה 1, יוריד לשחקן בארנה 7 מלא חיים לקינג טאוור? לא, אל תעשה את זה סתם. לא, כאילו הוא נשאר עוד מהמתקפה הקודמת. כמה חיים יש לו? לא משנה, הוא כבר הלך. אחי, לדק הזה החולצה היחידה שלו זה כמעט אליט ברבריאן, אבל אליט ברבריאן זה לא החולצה שלו, זה כאילו שיט. מה קרה? שמתי את הפרינסס. מה מנצח, וויזארד או אייס וויזארד? מיד אחרי הפרסומות. הרגו אחד את השני. אז הבניין שלו גם ירה על זה, מבטיח. נכון? נראה לי. אין סיכוי שהסידר לוקח את הוויזארד. יש לי שני חלבים. שמתי רייג'. אוח! יאללה, הוא שם לי מירור על סקלטון ארמי. מה מתלהבים? יש לי גם את הסידר וגם יש לי את הוויזארד. תאמין לי, הוויזארד לוקח. מי יאמין לך? וואי, איך אני שומע את הכף הזה, יש גולם וזהו, ביי. תגיד, מי נראה לך ינצח? יש לי 800 חיים לבניין, ולא יש 900 חיים. ועכשיו התחיל הדאבל איקס, פחות או יותר. שיט, מסך, לא. תגיד רגע, מי נראה לך ינצח? מאיפה לי? שיט, הוא מתחיל להוריד אותי פיירבולים, זה הדבר השנוא עליי. הוא כזה שזה פשוט מתחיל לסמכה פיירבולים על הבניין, כאילו, איך, איזה מעצבן זה. זה מגעיל, מגעיל. ניצחתי, אני מקווה. ניצחתי אותו, יאיר. אחלה דק לפי דעתי, באמת אחלה דק. יודע, מה אני אומר לך? טוב, בוא נראה איזה תיבה קיבלנו, איזה תיבה? קיבלנו גולדן צ'סט! אחי, אני לא מאמינה, היה לו 130 לבניין. כן? טוב חברים, תודה רבה שצפיתם בסרטון הזה. אוקיי, האינפרנו דרגון הוא הלג'נדרי הראשון שלי. מקווה שנמשיך לעלות בלג'נדרים ויהיה לנו כמובן את כל הקלפים כמו ליאיר המיינדמן. יאיר, אתה עוד על הקו? אחי, אחי, אני הצגתי את הלג'נדרים האלה בכבוד ולא בביזיון. אני לא בביזיון. לך יא קונה מסריח. אני לא קונה, ובר מקנה שלי קונים ולא לא. חס וחסיסה של ניסה. סתם, אבל אני יכול לקנות, אבל לא... קניתי מלא פעמים במשחקים ואני פורש מהם. נגיד, סתם דוגמה, המשחק שאני ויוסף שיחקנו, אני לא רוצה להגיד אותו. טוב, בקיצור, השקעתי בזה 200 שקל, ועד אחר כך אני גם ככה מביא הכל ליוסף, ולא יוצא מזה כלום. ובר, אתה יודע שאני לא אפרוש את זה, שווה לי יותר זה כסף, נכון? תכלס. טוב, תודה חברים שצפיתם בסרטון הזה. יאללה ביי. כאן הייתי ביזי ג'י ביחד עם... יאי. טוב, יאללה ביי.